משפחות יקרות, מכובדיי כולם. בסוף שנות ה-80 ובשנות ה-90 צה"ל ישב בדרום לבנון על מנת לייצר רצועת הגנה שתמנע מהמחבלים לפגוע בתושבי הצפון. כל פעם שנכנסנו ללבנון ידענו בדיוק למען מי אנחנו נלחמים. לפנינו מצפון ראינו את האורות הכתומים של הכפרים בלבנון, ובגבינו, מאחורינו, את האורות הלבנים של יישובי הצפון. בכל מוצב היה תמיד שלט גדול: המשימה, הגנה על יישובי הצפון. היינו אז קבוצה לא גדולה של לוחמים ומפקדים. כולם פחות או יותר הכירו את כולם. כולם ידעו איזו יחידה ביצעה איזו פעולה. פעם סיירת גולני, פעם חן צנחנים, פעם גדוד מהנחל ומגבעתי ומשריון. גם אני כמפקד פלוגה במגלן נמניתי על אותה קבוצת חיילים. למלחמה הזאת היומיומית לא היה שם, אבל היה מחיר. טובי בנינו וחברינו שנפלו. לכל אחד מהנופלים היה שם, ומאחורי השם היה עולם ומלואו. את איתן בלחסן הכרתי בקורס מ"פים. אני זוכר במיוחד את שלוות הנפש של איתן. כשכולם היו ככה בלחץ לקראת תרגיל או משימה, הוא היה נשאר רגוע ומחוייך. איתן היה אדם יפה תואר, ותמיד היה נראה שהוא מצליח לעשות את הכל באופן מושלם, אפילו עם מעט מאמץ. מספר שנים מאוחר יותר, איתן פיקד על סיירת הצנחנים בפעולה בלבנון ונפל בקרב. מבחינתי, איתן לא היה מושבניק או מרוקאי או טוניזאי. הוא היה לוחם. הוא היה אחי. יואב הר שושנים היה צנחן גבוה, צנום, חייכן ובעיקר טוב לב, בחור דתי מהיישוב אלקנה שבשומרון. עשינו יחד תורנויות מטבח בבה"ד 1. דיברנו על החיים, על האמונה, על הקשיים בשירות. ואחרי קורס קצינים כל אחד יצא לדרכו, ומעת לעת דרכינו הצטלבו, בעיקר בדרום לבנון. ויום אחד, יום עצוב אחד, שמעתי שהוא נפל בהיתקלות בדרך למוצב סוג'וד בגזרה המזרחית. מבחינתי, יואב לא היה מתנחל או אשכנזי או דתי. הוא היה לוחם. הוא היה אחי. את שמעיה אביחי דנוך הכרתי משך זמן קצר כשהגענו חיילי ואני להתארח משך כמה ימים במוצב ריחן לקראת פעולה באזור. את המוצב תפסו באותו הזמן לוחמי גולני, נדמה לי עורב גולני. איך שנכנסנו למוצב הגיע אלינו אחד הלוחמים, בחור כריזמטי עם חיוך ענק, דנוך, כולם קראו לו. הוא מיד דאג לנו לארוחה וארגן לחיילים שלי מקום לישון. אמנם הוא לא היה המפקד הרשמי של המוצב, אבל הוא היה ללא ספק הרוח החיה. כל בעיה שיש, דנוך ידאג לך, ותמיד עם חיוך ובאהבה. ערב אחד הגיע למוצב הנידח הזה משאית, ומתוך המשאית יוצאים ארבעה נגנים צבאיים. נגן צ'לו, נגן כינור, גיטרה ועוד איזה כלי. דנוך קורא לכולם: תגיעו לחדר האוכל, יש הופעה של להקה. טוב, כולנו באנו לחדר האוכל, הנגנים התארגנו והתחילו לנגן. פתאום בוקעת ממוזיקה קלאסית, מוצרט או משהו. כן, אנחנו במוצב של גולני. הלוחמים הסתכלו אחד על השני בתימהון, לא הבנו מאיפה הביאו לנו עכשיו את המוזיקה הזאת. אחרי כמה שניות של מבוכה, דנוך קם עם חיוך, הגיע לאחד הנגנים
ואמר לו, אחי, תביא לי רגע את הגיטרה. תוך דקה הוא ארגן ארבעה מהלוחמים שידעו לנגן, העביר להם את הכלים, הם ניגנו ואנחנו שרנו זוהר ארגוב לתוך הלילה. מספר שבועות אחר כך הודיעו ברדיו שסמל ראשון שמעיה אביחי דנוך נפל בקרב בריחן בעודו רץ תחת אש כבדה למשימה. לא רציתי להאמין. עשיתי כמה בירורים, לא היה אז גוגל, זה היה דנוך. מבחינתי, דנוך לא היה תימני או ישראל השנייה, הוא היה אחי, והוא היה לוחם. זו הייתה מציאות חיינו אז. כל כמה שבועות שומעים על עוד התקלות, עוד הרוגים במערב, בפתיחות ציר, בפעולות כאלה ואחרות. היינו שם בלבנון כולנו יחד. קיבוצניקים עם עירונים, חילונים עם דתיים, באר שבעים עם תל אביבים, ימנים עם שמאלנים, יהודים עם שאינם יהודים. החיבור בין כולנו היה טבעי, משהו שבכלל לא צריך לדבר עליו. יחד שמרנו בלילות הארוכים בעמדות השמירה. יחד ישנו בחדרים המחניקים ההם בתוך המוצב. יחד יצאנו לתוך החושך המצמית בתנועה רגלית למבצע. כל אחד סיכן את חייו למען האחר. היינו אחים. שם בדרום לבנון התחלתי להכיר אנשים עם רקע שונה משלי. בשיחות אינסופיות בשמירה או בזמן שמשחקים בוויסט במוצב כדי להעביר ככה את הזמן, מדברים על הבית, על החברה, על האין חברה, מה התוכנית לאחרי השחרור, מתווכחים גם פוליטיקה, תמיד מקטרים על זה שכרגע יש אנשים בתל אביב, במסעדות ובפאבים, ואנחנו כאן בעולם אחר וזר שאנשים לא מבינים. ואני שגדלתי בחיפה להורים שעלו מארצות הברית ובכלל לא ידעו שיש דבר כזה, אשכנזים וספרדים, הם לא ידעו. פתאום אני שומע איך נראים חיים בקיבוץ, איך זה לגדול עם שמונה אחים ואחיות בדירה באשקלון, מה קורה בתיכון חילוני, מה הם המנהגים של אחינו הדרוזים. הכרתי לראשונה חיילים מעיירות פיתוח, ולראשונה חיילים שגרו בווילות. שם במוצבים בדרום לבנון התאהבתי בעם המופלא שלנו. כולנו, בתוך ליבנו, התאהבנו. אי אפשר היה שלא. היינו ביחד. רבים מהחברים נשארו שם. צעירים, בני 19 או 20, הם יישארו אחינו לנצח. אני לא יכול לדבר בשמם, אבל אני מאמין שלו יכלו, הם היו מבקשים מאיתנו. תמשיכו לחיות ביחד. אל תיתנו למחלוקות לקרוע אתכם מבפנים. אחיי ואחיותיי, יש לנו צהל חזק, ארגוני ביטחון מעולים. שומר ישראל אינו נם ואינו ישן. אנחנו עומדים על המשמר מול האיומים הקרובים והרחוקים. כמי שנושא באחריות העליונה לביטחון מדינת ישראל, אני יכול לקבוע בבירור, כוחנו גדול מכוחם של סך כל אויבינו. אבל אם חלילה הערבות ההדדית שלנו תיפרם, אם חלילה נאפשר לכעס ולשנאה להשתלט עלינו, לאחוז בנו, אזי בו ברגע אויבינו ינצלו זאת על מנת לפגוע בנו. לצערי העם שלנו נושא על גופו את הצלקות של גן הפלגנות של אבות אבותינו. זו האמת. אחיי ואחיותיי, מדינת ישראל שלנו
היא הפעם השלישית שיש כאן מדינה יהודית ריבונית בארץ ישראל. בפעמיים הקודמות כשלנו, לא צלחנו את העשור השמיני בשלום. זה השיעור החשוב ביותר בהיסטוריה שלנו, ואני לא מתעייף ולא אתעייף מלחזור עליו. בפעם הראשונה, המדינה הראשונה שלנו בימי דוד ושלמה שרדה 80 שנה כממלכה מאוחדת וריבונית. אבל אז, בשנה 81, בגלל סכסוכים פנימיים, המדינה התפצלה לשניים, ואיבדנו לעד את מרבית העם שלנו, את עשרת השבטים. בפעם השנייה, בימי בית שני, ממלכת החשמונאים התקיימה בערך 77 שנה כמדינה מאוחדת וריבונית. לקראת סוף התקופה, שוב סכסוך פנימי קשה בתוכנו, והיהודים עצמם הם שהזמינו את הרומאים פנימה לישראל. מבפנים, אנחנו איבדנו שוב את העצמאות שלנו, הפכנו למדינת חסות מושפלת של הרומאים, וגם אותה, את מדינת החסות הזאת, איבדנו בשלהי בית שני. בלעת הטהרנות והאיבה, יהודים שרפו זה לזה את מאגרי המזון, והבאנו על עצמנו את התבוסה. איזה מחיר נורא שילמנו 2,000 שנה בגלות העלובה, תחת פוגרומים והשפלות ואסונות, והכל בגלל שנכנענו אז לשנאת אחים. כעת ברוך השם זכינו להזדמנות שלישית, מדינת ישראל שלנו. אחיי ואחיותיי, לא תהיה הזדמנות נוספת. אנחנו עכשיו בעשור השמיני של המדינה, העשור שאנחנו כאומה מעולם לא צלחנו מאוחדים. ניתנה לנו, לדור שלנו, ההזדמנות לתקן את חטא שנאת האחים של אבותינו ולהיגמל מיצר הפלגנות שהחריב את עמנו. ושיהיה ברור, ההחלטה היא בידינו. בואו נפיג את החרדות אחד מן האחר. בואו נתמודד עם הטיעון ולא עם הטוען. בואו נקשיב באמת אחד לשני. כן, נתווכח זה עם זה, אבל לעולם, לעולם לא נשנא איש את אחיו. ומעל הכל, בואו נזכור שאנחנו משפחה אחת. זו חובתנו כלפי הנופלים, וזו גם חובתנו כלפי הדורות הבאים. מכובדיי, בכל יום אני חושב על חברים, חבריי, על אחיי לנשק שנפלו. אני חושב עליהם הרבה, לא רק ביום הזיכרון. לפעמים בתוך רגע יפה, בת מצווה לבת של חבר, טיול בערי יהודה, בזמן נסיעה, כשברדיו שומעים איזה שיר מפעם, עולה בדמותם של אלה שהיו חלק ממני, חברים כאחים לי, שלא יחזרו. צר לי עליך, אחי יונתן. המילים הללו מתוך קינת דוד, והכינוי אחי על חברו, מלווים אותנו עד היום. משחר הציונות דרך מלחמת השחרור, מלחמות ישראל ועד ימינו אלו, נפלו מטובי אחינו ואחיותינו על משמרת קיום מדינת ישראל. ביום זה כולנו מחבקים את המשפחות אשר איבדו את היקר להם מכל. מתוך קדושת היום הזה, מתוך הגעגוע למי שאינם איתנו, אנחנו נשבעים לשמור על הבית הזה שהיה ביתם, הבית שהקריבו את חייהם עבורו. תהי נשמתם של אחינו הנופלים צרורה בצרור החיים.